ברוכים הבאים למעיין עין לבן. מעיין? אז לאיפה נכנסים? הרי בדרך כלל כשאנחנו מגיעים למעיין, אנחנו מצפים לראות איזו בריכה שאפשר לשחות בה או לפחות לטבול במים. הסבלנות, גם לשם נגיע. אבל בינתיים, בואו ננסה להבין איך הרעיון הזה של מעיין עובד. מי הגשמים יורדים, זורמים ככה על פני הקרקע וכמובן מחלחלים בסלע. כשהמים מגיעים לשכבת סלע עתימה, הם פורצים מתוכה ויוצרים מעיין, נביעה. כדי להגדיל את כמות המים שזורמים מתוך הנביעה, חצבו תושבי האזור כבר בתקופה הרומית נקבע בתוך הסלע שבתוכה אני יושב. הם הגיעו למוצא המעיין, הרחיבו את הנתיב שלו, וכך הגבירו את עוצמת הזרימה של המים. מה הם עשו עם כל המים? בואו ניגש לראות. מהנקבע זורמים המים בתעלות לקבוצה של בריכות. בריכה אחת נמצאת במעלה השטח, והיא שימשה במקור את רועי הצאן ששטפו בה את העיזים והכבשים שלהם. היום היא מתאימה בעיקר לילדים קטנים שאוהבים להשתכשך במים. הבריכה השנייה והעיקרית נמצאת כמובן כאן, והיא נקראת בריכת אגירה. זו בריכה יפהפיה באורך של ככה כמעט 10 מטר ובעומק של 1.30 מטר. בבריכה הזו נאספים רוב מי המעיין, וממנה הם יוצאים בתעלות נוספות אל טרסות חקלאיות שנמצאות מסביב. בשנים האחרונות שיפצו את הבריכה הזו, ניקו אותה והתאימו אותה לרחצה, כך שכל מי שרוצה יכול ככה או לשבת עם הרגליים במים או ממש לשחות להנאתו. במסגרת השיפוץ החזירו את הבריכה גם לתפקידה המקורי. שימו לב איך המים יוצאים מחלקה התחתון של הבריכה, זורמים בתעלות ומשקים חלקות חקלאיות שפזורות מסביב, בהן גדלים עצי פרי שונים והרבה מאוד צמחי תבלין. אם תשימו לב היטב, תראו שהטרסות בנויות ככה בשיפוע קל, וכך המים מתנקזים לאט לאט, משקים כל טרסה, כל מדרגה, ויורדים עד המפלס התחתון. מערכת חקלאית כזו מכונה חקלאות שלחין או מדרגות שלחין, שם שנגזר מכך שהמים נשלחים מהמעיין אל החלקות החקלאיות. באזור הרי יהודה התגלו למעלה מ-100 מערכות שלחין שכאלה, שנבנו בעיקר בתקופה הרומית והשתמרו בצורה יפהפייה כמו שאנחנו רואים עד היום.